תודה, איזה קרה נהדר. אני אגיד לכם, לא קל להיות אני בתקופת הקורונה. הלכתי להתחסן, שאלו אותי באיזה יד אתה מעדיף, ימין או שמאל? אמרתי ימין, יד שמאל זה חברה שלי. שום כבוד לא קיבלתי בחיסון הזה. שאלו את כולם אחרי הימין שלהם, הם פשוט סימנו איקס גדול. זה גם לא קל לצאת את דייטים בתקופת הקורונה. בחורות רוצות שאני אשאיר את המסכה למשך כל הדייט. הצעתי לבחורה ללכת למסעדה, היא אמרה אי אפשר, אמרתי לה לא, אפשר טייקווי. היא אמרה לא, אם נסתכל על הפרצוף שלך, מה שאני אוכלת, אני אקיר. באמת, זה גם לא קל להיות קומיקאי בתגובה לקורונה. הלכתי לסוכן שלי, אמרתי לו, תוכל אני אחזור להופיע בקרוב? הוא אמר לי, אולי אם תעבוד על הבדיחות שלך. אני אומר לכם. אבל באמת, הייתם גל נפלא, באמת. איזה קהל. אני מעדיף להופיע בשוק בווהן.